Yo te culpo, a ti se me oye. ‫אתה יכול פה? ‫לא, לא, אני חושב שאתה חלק בכלל. ‫אני אוכל בבריכה. ‫מה עושה? ‫-תורם אני אוכל בבריכה. ‫או, זהו, בבוקר וערב, ‫אני לא מסתדר. ‫-לא, זה משתלם, ‫שהיה פה שקל ארוחה מלאה. ‫-טוב, נכון. ‫-כוי תמיד עולה. ‫אני עושה פה פה למשרד, ‫המשרד אחר התורה. ‫-אני אומר, ‫אתה מתנדק המולה למשרד היום, ‫אני יכול לקבל פריך של הנחה פה, ‫50 שקלים קפה. ‫הוא חושב את המשרד עם 6 שקלים, ‫הוא לא מתעלם? 150 שקל לחודש משרד. תחשבו על זה, אה? עם הסגני הוא עושה את זה. בסדר. ברורות. לא קלטת אותנו. אינטליגנט. בסדר.